אוקיי, אז הסבר זריז איך לצלם ברקים כמו כרגע שיש לנו פה. אז אולי זה קצת נראה מוזר כל נושא הצילום ברקים שיש לנו, אבל בשביל לעשות את זה, מה שצריך זה לעבוד דווקא עם חשיפה ארוכה, מה שאומר שאני בעצם שם את המצלמה שלי על מצב בלב. אוקיי, במצב בלב, מצב בלב בעצם מאפשר לי כשאני מצלם ללחוץ עם השלט שלי, וברגע שיש ואז המצלמה מתחילה לצלם, ברגע שיש ברק אני עוצר את הצילום. בואו נתחיל. לוחץ והמצלמה מתחילה לצלם. עכשיו אפשר לראות שהיא מצלמת, כרגע היא חושפת וזה בחשיפה ארוכה, למדנו את זה, מי שהייתי בשיעור האחרון יודע את זה מהשיעור האחרון. ברגע שאני אראה ברק בסצנה שלי אני אעצור את הצילום. זה לא היה מול המצלמה ברק הזה. יאללה, תן לי ברק יפה מולי. וואו! ועכשיו אנחנו נעצור את הצילום. ושימו לב לברק, בואו נשים רגע פליי, ואפשר לראות כאן את הברק המדהים הזה שתפסנו. אז זו הדרך לעשות צילום ברקים, חשיפה ארוכה, מצב בלב, להתחיל לצלם כאילו אנחנו לקראת חשיפה של כמה שניות או כמה דקות, ברגע שיש ברק לעצור את הצילום. הברק עצמו כמו מכת פלאש, ובעצם זה מאיר לנו את כל הסצנה, אז אין באמת צורך להמשיך לצלם לאחר מכן. אז בלב, להתחיל לצלם, ברגע שיש ברק, לעצור את הצילום. מקווה שזה היה לעזר.